אחידה וממש חידה. רבנו חיים יוסף דוד אזולאי, אישיות מיוחדת, שבסוף המאה ה-18 ותחילת המאה ה-19, יפתה מעין סיכום, מעין מאסף של כל תורת קודמיו, ממות, אפשר לומר, ממות הארי ובעל השולחן ערוך ועד אליו, בערך כ-300 שנה של יצירה תורנית, ספרותית, באות לידי הבשלה וסיכום במשנתו רחבת הידיים של אחידה. אחידה כתב למעלה מ-80 ספרים, וספריו הידועים בעיקר הם בהלכה, אבל גם הרבה בדרוש. הוא נולד בארץ ישראל, בחברון, והיה נצר למשפחתו של רבי אברהם אזולאי, מתלמידי הארי, שהיה בצפת, והמקור של המשפחה היה במרוקו. אבל האחידה הוא בעצם איננו מרוקאי מבחינת עולמו הרוחני, הוא ארץ ישראלי, והוא מהווה את הדגם האולטימטיבי של השדר, שלוחה דרבנן, שליחי הקהילות הארץ ישראליות שיוצאות לחוץ לארץ בשליחות קהילותיהם כדי לאסוף כסף, כדי להחיות את היישוב שהיה נמצא אז במצב דל מאוד, במיוחד לאור המיסים הכבדים שהוטלו על ידי השלטון הטורקי וכל הצרות שהשלטון הטורקי עשה אז. אז הרבה חכמים נשלחו לחוץ על הארץ והסתובבו בקהילות אירופה. תוך כדי כך גם הם הפיצו את תורתם וגם קלטו מתורת המקומות שבהם הסתובבו. כלומר, ההשגחה העליונה כשהיא שולחת שדר לחוץ לארץ איננה מעוניינת רק להביא כסף ליישוב, בעצם הדבר הזה משמש לאיזה מין דבק לעולם היהודי כולו. ואכן, מרן אחידה עשה סיבוב מאוד משמעותי בכל קהילות אירופה, צפון אפריקה ואחרות, ובכל מקום גם היה אוסף כתבי יד שאלמלא מפעלו הגדול היו הולכים לאיבוד. הוא היה לוקח איתו ספרים רבים בעגלות, בדרכים, לא דרכים של אותם הימים. לפעמים כשהיו נותנים לו כתב יד ללילה אחד להעתיק, היה מעתיק אותו כולו. חתימתו של אחידה נמצאת על הרבה מאוד כתבי יד של הקדמונים, ובזכותו אנחנו יכולים היום לזהות אותם ולהוציא אותם לאור. הוא בעצם מהווה נקודת השיא של הפסיקה הספרדית הקלאסית, הכתובה בנועם רב, וגם נותנת מקום לכל השיטות, וגם מלמד אותנו דרך הכרעה בהלכות השונות. בימינו זכינו למי שאפשר לומר היה כמין שכפול של הדמות הזאת, עלו הרב מרדכי אליהו, שגם זכה להיות שותף להעלאת עצמותיו מקהילת ליבורנו לארץ ישראל, וגם בעצמו קברו מצוי ליד קברו של מרן אחידה, הוא מהווה מוקד של עלייה לרגל עד עצם היום הזה. אחידה נפטר כאמור בקהילת ליבורנו בשנת 1804, בזמן השלטון הנפוליוני, והוא בעצם מהווה את הבסיס לכל היצירה הספרותית שהודפסה בליבורנו, שהייתה המרכז של היצירה הספרדית במשך 150 שנה. אז הכל התחיל מהאחידה ומהלכותיו. כל החפץ בגדלות בתורה ראוי לו שילמד את ספרי את ספריו של מרן אחידה מתחילתם ועד תומם, ודעת לנפשו ינעם, ינעם באמת. שלום.